ואני מברך מאוד על ממשלת האחדות הזו, החירום הזאת, סליחה, ואני מצפה לראות את כל מפלגות, סיעות הבית, אגב, כולל סיעות ערביות ישראליות, בוא נראה אותם, אולי עושות היסטוריה, ואומרות, אנחנו תומכות בעם ישראל בתקופה הזאת, אני לא בונה על זה, אבל הלוואי ונראה את זה. איך אתה רואה מבחינה פוליטית ההסתכנות לאפשרות שבאמת כל סיעות הבית, לפחות היהודיות, יצטרפו לממשלת חירום, יהפכו אותה לממשלת אחדות? אני מאוד מקווה שזה יקרה. אני מברך את ראש הממשלה ואת בני גנץ, שבאמת נרתמו לעניין הזה, התאחדו. אנחנו עכשיו משדרים מסר של אחדות. אני קורא מכאן לכל, כמו שאתה אומר, לשאר סיעות הבית, כל מי שיכול ואפשרי שיצטרפו כדי לסייע לנו. אנחנו עכשיו משדרים קודם כל פנימה. ממש. קודם כל פנימה. אנחנו חזקים, אנחנו עם אחד, יש לנו גורל אחד. אני באתי לכאן כדי לבוא ולהגיד דברים מאוד פשוטים. עם ישראל חי, אנחנו ננצח, ואנחנו עכשיו ביחד, ואנחנו נעבור את זה ביחד. ויהיה לנו חלילה עוד רגעים קשים, אבל אנחנו, דבר ראשון, אנחנו מחזקים את החיילים שלנו, את היקירים שלנו, את האהובים שלנו, גם בעורף ובחזית. ואנחנו אומרים להם, אנחנו ננצח ונעבור את זה ביחד, ולכן כל מי שיכול לבוא ולהירתם, מוזמן. ויתרה מכך, לא מעניין אותי עכשיו פוליטיקה. לא מעניין אותי מי אשם, מי צודק, לא מעניין. יהיה לזה את הזמן. נדבר על זה אחר כך, בסוף. אבל שכל אחד מהאזרחים, כל אחד היום, מהרגע שהוא קם בבוקר, עד שהוא הולך לישון, שישאל את עצמו דבר אחד. מה אני יכול לעשות כדי לתרום לניצחון של עם ישראל? ושעתנו הקשה, בסוף גם תהיה גם שעתנו היפה. כי אנחנו רואים את ההתגייסות המטורפת של כל העם שלנו. באמת. ואני רוצה לספר לך משהו ממש בקצרה. בבקשה. אני אתמול ביקרתי בכמה ניחומי אבל, ובדרך ראיתי קבוצת חיילים שבא איזה ספר אחד בחולון ונתן להם תספורת חינם, והם הצטלמו, ובאתי, אמרתי להם, אני רוצה גם להצטלם איתכם, ואמרו, חבר כנסת מהליכוד, בסדר, בוא. הצטלמנו, התחבקנו, ובסוף בא אליי קצין שם, ואמר לי, תעשו משהו. אמרתי לו, מה? תעשו, תתאחדו. אמרתי לו, אנחנו עושים, הנה, היום תצא ממשלת, תתאחדו. ואומר לי, תראה, אני כל שבת בקפלן, כל הזמן מפגין נגד הממשלה הזו, זה לא מעניין אותי עכשיו. אמרתי לו, תקשיב, אתה אח שלי, אתה אח שלי. אתה עכשיו עם הנשק, אתה זה ששומר עליי, לא הפוך. אתה שומר עליי, אתה אח שלי, ואנחנו נעשה הכל כדי להתחבר, ואתה לא בוגד ולא שום דבר, ואנחנו עכשיו ביחד כאגרוף אחד, וזה תמסור לכל החיילים שעכשיו אתה הולך לחבר'ה שלך שמה, תזכור שאנחנו פה כולנו פה ביחד, ואנחנו תומכים בכם. ואנחנו נאחל כמה שיותר שאנחנו נצליח במשימה ביחד, עורף וחזית. א', מצטרף לכל מילה, וכל ישראלי שלא חותם על כל מילה שלך, ליבו לא בסדר היום. משהו לא בסדר אצלו בראש. מי שעדיין עסוק במלחמות יהודים, אלה באלה, יש לו משהו... אין לנו את הפריבילגיה הזו עכשיו. משהו בדיסק לא עובד. אין את הפריבילגיה הזו להתעסק בדברים האלה. זה לא תורם לניצחון. חייבים עכשיו, עם ישראל... רק ניצחון, לא מעניין אותי שום דבר אחר. אגרוף אחד של שני אגרופים של 10 אצבעות מאוחדות. אין אצבע אחת שהיא בחוץ, שאומרים, עשו לי, אכלו לי, שתו לי. אחרי זה כולם יאכלו וישתו ונדבר, נמשיך פה לריב, נהיה ועדות, הכל בסדר. עכשיו, מי שאומר, אני לא באירוע טוטלי, לכל עם ישראל, ולא רואה אף אחד ממטר, אלא רק את עם ישראל, יש לו בעיה קשה עם עצמו. מאוד קשה. אני רוצה לספר לך משהו. מאוד קשה. אני אתמול הייתי בכמה ניחומי אבלים, ואני אומר לך, אני עכשיו עם דמעות בעיניים. אני שומע ורואה. אני רואה. ונפגשתי עם רחל, אמו של עוז עזרא, השם יקום דמו, והצגתי את עצמי, והם גרים ממש קרוב אליי. והיא אמרה לי, תראה, אני רוצה את הבן שלי, אתה יכול להביא לי את הבן שלי? אתה לא יכול, נכון שאתה לא יכול? אז אני רוצה שתבטיח לי דבר אחד, שהבן שלי, שהדם שלו לא יהיה לשווא, ואני רוצה שהמנובלים האלה, שהנאצים האלה,
ישלמו את המחיר. אז אמרת לה, רחל, אני אומר לך שאנחנו כעם אחד עכשיו, זה המחויבות שלנו לחסל את המנוולים האלה. ואני גם הצטרפתי ליוזמה של עמית הלוי שקוראת באמת ביחד עם עוד 20 ח"כים שאומרת שאנחנו לא נסיים את המערכה הזו עד שזה מה שיקרה. ואני מאוד מברך את ראש הממשלה ואת בני גנץ ואת השר גלנט שהעבירו אתמול חד משמעית שזה מה שהולך לקרות, ושידעו יתרה מכך כל האויבים שלנו מסביב, החיזבאללה, האיראנים, כל שוחרי רעתנו, אנחנו עכשיו ביחד, וכל מי שבא ורוצה את רעתנו שידע שאנחנו עכשיו כולנו כאגרוף אחד, והאגרוף הזה עכשיו הולך על הראש שלהם, וזה לא יעזור להם. ואריה אם ישאג מי לא יירא. ולכן אני אומר לאנשים בבית, תרימו את הראש, זיקפו קומה, אנחנו עכשיו מנצחים, תתעודדו. תגיד. לכל החיילים שלנו, אנחנו אוהבים אתכם, מחזקים אתכם, אנחנו ננצח בעזרת השם ואנחנו נעבור את זה ביחד. תגיד, האם אתה מוכן להתחייב שאתה ועוד חברי כנסת וכל מי שיכול יוודא שהממשלה לא תסיים את הפעולה הזאת לפני שמה שהבטיח לנו אתמול השר גלנט יתקיים, ואומר חמאס ימחק מעל פני האדמה. זה הבטיח לנו השר גלנט, ואני מבקש ממך התחייבות פה כאיש ציבור, שאתה תעשה הכל בכוחך כמובן לוודא שישראל לא תמצמץ ותעביר את הגוף השטני הזה מהעולם באופן סופי ומוחלט. חד משמעית, כן. שוב, אני לא בין מקבל ההחלטות, אבל כן, כל מה שתלוי בי, בוודאי, ובגלל זה גם הצטרפתי למכתב הזה של חבר הכנסת עמית הלוי, בוודאי שכן, הגיע הזמן. אנחנו עכשיו מתחילים מבראשית, אנחנו משנים את הדיסקט כמו שאתה אמרת. ויתרה מכך, זה ישפיע על הרבה מאוד דברים, גם בהמשך, מבחינת הראייה שלנו, את האויבים שלנו, את כל מיני זכויות למיניהם שנותנים להם. יפה. אני גם פרסמתי אתמול על נושא של הצעת חוק, שאני עכשיו הולך להגיש. כן, אי אפשר להגיש עכשיו הצעות חוק לצערי, אבל משבוע הבא כן. כן. על הנושא של הטיפול הלוקסוס הזה בבתי החולים שהמנוולים האלה מקבלים. לא יהיה יותר. אני הולך ואני מברך את השר ארבל על הצעד שהוא עשה אתמול. אני הולך להעתיק את הצעד שהשר ארבל עשה אתמול כהצעת חוק, שמעכשיו המנוולים האלה, כל מי שחשוד בפעילות טרור, לא יזכה לטיפול בבתי חולים בישראל, לא יזכה, הוא יעבר לרשות השב"ס, לא יבצעו בו ניתוחים, הוא יקבל טיפול אולי, אם בכלל מגיע לו, של סוג של רופא משפחה, ותו לא, הוא לא יתפוס לנו מיטות ומשאבים. לא נסבול שרופא ישראלי אחד יקדיש 3 דקות לרוצח פלסטיני, חס וחלילה, לא יהיה יותר. ואני בטוח שאני אקבל על זה הסכמה מלאה. אגב, ובהמשך לכך, סוגיית האסירים, שכל הזמן עולה, ויורדת ועולה ויורדת, ויש לי מפה עד ירושלים מילים לומר על שר בן גביר שאני לא מרוצה ממנו, אבל בנושא הזה הוא צודק. את האסירים הפלסטינים, הוא צודק בהרבה דברים. האסירים החמאסניקים צריכים את האירוע הזה להחליף גם בו פאזה. הוא צודק בהרבה דברים, ובגלל זה אני אומר, יהיה לזה בסוף השלכות על הרבה מאוד דברים, ועל התייחסות שלנו, על כל הראייה שלנו את הסכסוך, ובכלל כולל אפילו גם מבפנים. הגיע הזמן שאנחנו סוג של ריסטארט, לא סתם, אנחנו עכשיו בפני פרשת בראשית. ממש. מתחילים עכשיו מבראשית. ממש. חבר הכנסת אושר שקלים הליכוד, תודה רבה, תמשיך עם הרוח הזאת. תודה רבה, ושוב, עם ישראל, להניף את הדגל. יפה, להניף את הדגל ולהרים את הראש. תרימו את הראש, זיקפו קומה, אנחנו מנצחים בעזרת השם, ומנצחים ביחד. בעזרת השם לגמרי, בעזרת השם, עם ישראל חי, ואנחנו נחזק את העם הזה, והעם הזה ירים את הראש. יש לנו עוד כמה ימים לא פשוטים לפנינו, אבל הם יסתיימו בניצחון, והם יסתיימו בזה שיהיה פה היסטוריה. לגמרי. אנחנו נעשה פה היסטוריה במזרח התיכון, וייקח כמה זמן שייקח, ונשלם כל מחיר שצריך לשלם, אבל עם ישראל הבין שאנחנו מפסיקים להוריד את הראש בפני הטרור הזה, לגמרי. ומפני האיומים, ומפני הבני שטן האלה. כל מי שיאיים עלינו מעכשיו יתקל בשינוי גישה לחלוטין. האירוע. נקודה. היינו צריכים ללמוד את זה בדרך הבאמת קשה, אבל למדנו את הלקח, הבנו. ואני אומר לך, יש לי אין ספור חברים בשמאל. אתה לא מבין כמה כולם אומרים לי, אני גמרתי.
אתה לא מבין כמה חברים משמאל אומרים לי, אני גמרתי איתם. אחרי מה שהם עשו לי, לא רוצה לשמוע יותר על כיבוש, לא רוצה לשמוע פלסטין, לא רוצה לשמוע. זה נגמר, זה נגמר. הם לא מבינים, הם גם את השמאל הישראלי הם גמרו איתם. אבל עכשיו... חוץ מכמה שוליים קיצוניים שם. שי, אבל עכשיו, אני אומר לך, אני רוצה להיות מגויס רק לניצחון. אמת. ניצחון, לא רוצה שום דבר עכשיו חוץ מזה. אחר כך נשב ונדון על שאר הדברים. תודה, לא. לרב יגאל כהן, בסדר גמור. הרב יגאל כהן, שלום אדוני. שלום וברכה. הרב, בימים האלה שבהם אנשים, אתה יודע, כל אחד מוצא ומחפש את הנתיב שלו אל השם בליבו, בדרכו, בצינורות שלו, בכלים שלו, איך אנחנו יכולים לעזור לאנשים באמת לקבל את הכוח משמעיה ולמצוא בתוכם באמת את הערוץ הזה שיעיר אותם באור האלוקי וייתן להם כוח? איך אנחנו עוזרים להם להתחזק ולהתמלא בכוח? אנחנו בתהילים אומרים שיר המעלות ממעמקים קראתיך השם. לפעמים יהודי, כשהוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, דווקא ממעמקים הוא יכול לצעוק אליו בצורה הטובה ביותר. זה ממש רגע שהוא כואב לכולנו, כואב ברמה שאני לא הרגשתי אותה בחיים שלי. כזה כאב, זה כאב נורא והיום, אבל דווקא מהכאב הזה אני מבין שבאמת אין לנו על מי להישען. אין לנו על מי להישען.